מה היה מכת בכורות? מכת בכורות התברר שורש כל הקדושה וכל האמת בעולם. שמה, מה התברר במכת בכורות? במכת בכורות מתו הבכורים של המצרים, ובאמת היה ראוי, חז"ל אומרים, שמצד מידת הדין היה ראוי שגם בכורות ישראל ימותו. למה שבכורות ישראל ימותו? מדוע הם היו צריכים למות? וכיוון שאומר המדרש, שאמרו המלאכים, למה אתה הורג את בכורי מצרים ולא את בכורי ישראל? אלו ואלו עובדי עבודה זרה. כמו שהיה אחר כך, שבוע אחרי זה על הים, גם במכת בכורות, באו המלאכים וכתרגו, אלו ואלו עובדי עבודה זרה. ובאמת, למה בכורי ישראל לא מתו? באמת, אם אלו ואלו עובדי עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם במשפט ובצדק, באמת למה לא מתו בכורי ישראל? אלא בכורי ישראל לא מתו, מכיוון שאנחנו גם לא יודעים למה בכורי ישראל לא מתו. זה הסוד, שגם אנחנו לא יודעים. מה הכוונה? אנחנו אומרים בבוקר, כשאנחנו מברכים על התורה, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הוא בחר בנו והוא רוצה שאנחנו נהיה העם שלו, העם סגולה שלו. הוא, זה לא מצידנו. זה, אנחנו אומרים בבוקר, לא אשר בחרנו בך, אלא אנחנו אומרים בבוקר אשר בחר בנו. צריך לדעת ולהבין. אנחנו לא מבינים למה זכינו למה שזכינו. אבל הקדוש ברוך הוא בחר בנו. וזה נקרא שורש כל האמונה. לדעת, הקדוש ברוך הוא בחר בנו, בעם ישראל, בחר בכל יהודי, להיות הנושא דגלו ומגלה אותו בעולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. והייתם לי לעם סגולה. מה זה עם סגולה? סגולה זה איזה דבר שעושים אותו, אז הוא מרפא או ששומר, זה סגולה. למה זה, מרפא, למה זה שומר? לא יודעים. לכן זה נקרא סגולה. סגולה זה דבר טוב שאנחנו לא מבינים מאיפה זה משתלשל. זה לכן הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, והייתם לי לעם סגולה. עם סגולה, אני בחרתי בכם. אחרי תחיית המתים, בעולם הבא, נבין למה הקדוש ברוך הוא בחר בנו, זה סוד מאוד גדול. אבל אנחנו צריכים לדעת, את זה, שזה נקרא שורש כל האמונה וכל הקדושה. לדעת, זה לא דבר פשוט, זה לא דבר מובן מאליו. לכן, תקנו לנו להודות על זה בבוקר. אלוהי, נשמה שנתת בי, תאוריי. אתה וראתה, אתה הצרת, ואתה נפחת בקרבי. ואתה משמה בקרבי, ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. וכולי. וכל זמן שנשמה בקרבי, מודה אני לפניך. נתבונן בזה. זה היה הבירור במכת בכורות. במכת בכורות, באותו לילה, התגלה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, שהוא מתגלה בליל הסדר בכל שנה ושנה. והאור הרוחני הזה, שהתגלה בליל הסדר, מה הוא גילה? הוא לא גילה שהקדוש ברוך הוא מלך, זה כבר במכות הקודמות התגלה מלכות השם. התגלה הבחירה של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, זה מה שהתגלה. זה אשר בחר בנו מכל העמים. יש, החתם סופר שואל שאלה מעניינת. אומר, בחור הגיע לגיל הבר מצווה, היום זה הבר מצווה שלו. מה קורה ביום הבר מצווה? ביום של היום הולדת של ה-13, מה קורה ביום הזה? איך שצאת הכוכבים של היום הזה, הילד הפך להיות מאדם פטור ממצוות לאדם מחויב במצוות. כל המהות שלו, השתנתה לגמרי. זה לא, זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. הזוהר אומר, הוא באותו רגע מקבל נשמה חדשה. בצאת הכוכבים של יום ההולדת של ה-13, הוא אומר הזוהר הקדוש שהוא מקבל נשמה חדשה לגמרי. עד לפני 5 דקות, אולי היה מקיים מצוות, יכול להיות שהיו באים בטענות לאבא שלו. לאבא שלו יש מצוות לחנך אותו. הוא אין לו בכלל מצוות, הוא פטור ממצוות. הגיע יום הבר מצווה, צאת הכוכבים, בא בר מצווה, הוא הופך להיות בן אדם מחויב במצוות. הוא לא ישמע את המצוות, הוא יענש. הוא יקיים את המצוות, יקבל את זה שכר. עד דקה אחת לפני צאת הכוכבים, הוא לא היה מחויב בכלל בשום מצווה. יש מצווה להורים לחנך את הילדים. זה מצוות חינוך, אבל על הילדים עצמם, אין מצווה לקיים מצוות, לקיים את המצוות. הוא הפך עליו להיות חיוב. חיוב הוא מחויב מהתורה במצוות, בתורה ובמצוות. שואל החתם סופר שאלה מעניינת. אומר באותו רגע שהוא התחייב במצוות, מה תהיה המצווה הראשונה שהילד יקיים? חתן הבר מצווה. מה היה, איזה מצווה ראשונה הוא יקיים? שמחה. אז בדרך כלל התשובה הרגילה,
אמרו פה שתי תשובות ששתיהן אמת. בדרך כלל אומרים שהמצווה הראשונה, מיד קריאת שמע. קריאת שמע זה הייחוד, זה האמונה, אז מיד יקיים מצוות קריאת שמע. אומר החתם סופר, לא קריאת שמע, שיקיים מצווה אחת לפני זה. להיות בשמחה שהוא זכה להיות יהודי, ככה אומר הרמח"ל, החתם סופר. אומר, וכשאדם שמח בזה שהוא יהודי מחויב במצוות, בזה הוא מקיים את המצווה שהיא שורש של כל התרי"ג מצוות. כי זה מצווה של אמונה, זה מצווה של הכרת הטוב ושל תודה. זה לא פשוט. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותנו גויים, הקדוש ברוך הוא גם יכול לעשות אותנו מלאכים. יהודי יכול להיות מלאך, יש לנו נשמה מספיק גבוהה להיות מלאך. להיות יהודי זה יותר גבוה מכל המלאכים, מכל הנבראים, מכל הבריאה כולה. כתוב בספר שנקרא שערי קדושה של רבנו חיים ויטל, אומר יהודי, יהודי הכי פשוט, אתה צריך להתבונן בזה. עומד עכשיו באיזה שוק, עומד שם איזה יהודי, מהבוקר עד הערב הוא צריק, עד הצהריים הוא צריק עגבניות בשתי קילו. אחר כך הוא רואה שיש פחות לקוחות, הוא מוריד את זה לשקל 80. מהצהריים עד הערב הוא צועק עגבניות בשקל 80. כמעט כל יום הוא צועק או עגבניות ככה, או מלפפונים ככה, או פצלים ככה. זה המקום, זה המהות שלו. תקח אותו משם, הוא כבר לא מרגיש טוב. הוא לא יכול, הוא צריך לצעוק 12 שעות ביום, צריך לצעוק עגבניות. היהודי הזה, הוא גבוה מהמלאך הכי גדול פי אינסוף. אין שיעור כמה היהודי הזה שצועק כל היום עגבניות בשתי שקל, כמה יותר גבוה מהמהלך הכי קדוש והכי נורא בעולם. וזה פלא, זה פליאה גדולה מאוד. אבל זה מה שבמכת בכורות, מה התברר לעם ישראל? התברר לעם ישראל החשיבות שלנו. התברר לנו המקום האמיתי שלנו בעולם ובבריאה. כי היצר הרע רוצה להסתיר את זה מאיתנו. זה אחד מפגם האמונה, אחד מההסתרות שהיצר הרע עושה, זה מסתיר מהאדם היהודי את החשיבות שלו. אומר לו, תסתכל איך אתה נראה ומה אתה חושב, אתה גם לא החכם הכי גדול, ובטח גם לא הצדיק הכי גדול. יש לו שיטות, יש לו דרכים, שיטות. אבל זה נקרא סוד הכתר. כתר זה דבר, זה אור רוחני, אבל אנחנו לא מבינים את המהות של האור הרוחני הזה. חוכמה אנחנו יכולים להבין. כל המדרגות אנחנו יכולים להבין. כל דבר שלא מובן בשכלנו, זה נקרא דבר ממדרגת הכתר. ומדרגת הכתר, מדרגת הכתר התגלתה והתבררה במכת בכורות. והתברר גודל החשיבות שלנו בבריאה. הקדוש ברוך הוא גילה את האור הגדול הזה. לכן הלילה הזה, על זה נאמר, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. שזה החז"ל אומרים, זה כתוב, אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח, גילוי שכינה שהיה במצרים באותו לילה. באותו לילה של יציאת מצרים, זה ליל הסדר, היה גילוי שכינה במקום מאוד מאוד גבוה, כי חז"ל אומרים, שואלים שאלה, למה באמת הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאך שיושיע אותנו ממצרים? זה שאלה ששואלים את זה, הרבה שואלים את השאלה הזאת. יש לזה כמה תשובות. וצריך לדעת שלעם ישראל הרבה ישועות היו על ידי מלאכים. הזכרנו כמדומני, הזכרנו את זה באחד השבועות האחרונים, שהיה מצור על ירושלים בזמן חזקיהו המלך, ו-180 אלף חיילים צרו על ירושלים, ואז ירושלים הייתה קטנה. אז חזקיהו היה מלך מאוד צדיק, היה ראוי שבזכותו יעשה ניסים לעם ישראל. מה הקדוש ברוך הוא עשה? חייל סנסנחריב, מה הוא אשם במשהו? המלך שלו שלח אותו לצור על ירושלים, מה הוא יודע? הוא לא אשם בזה. אבל מצד שני צריך לפתור את הבעיה של ירושלים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח מלאך ואמר למלאך, תפתח להם את ה... ב-12 בלילה, בחצות, זה דרך אגב, זה היה בליל הסדר. המעשה של חזקיהו המלך, זה היה בליל הסדר. אז הוא אמר למלאך, בחצות לילה יש שירת המלאכים. יש שם שיר תזמורות, כל כמה שעות מתחלף שם שירת המלאכים למעלה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לאחד המלאכים, תפתח להם את הרקיע, שישמעו את הניגונים של שירת חצות בליל הסדר. חז"ל אומרים, ברגע שהם שמעו את שירת המלאכים, כולם מתו. הנשמות שלהם מרוב כיסופים לניגונים האלה, השמה של יצור הייתה ישועה לעם ישראל. השואלים, המפרשים, למה באמת
אנחנו מדגישים שבליל הסדר הגאולה הייתה על ידי מלאך ולא על ידי הקדוש ברוך הוא ולא על ידי מלאך. יש כמה תשובות בדבר הזה. אחד התשובות אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב בשער הכוונות, דבר פלא, דבר שפילי מאוד. אומר רבנו אריה כותב, אם הקדוש ברוך הוא היה שולח מלאך למצרים, גם מלאך היה נטמע בתומה של מצרים. היה נטמע בתומה של מצרים. שואלים את זה, איך זה יכול להיות? הרי למלאך אין גוף, אין יצר הרע. איך מלאך יכול להיטמע בתומה של מצרים? אז הוא מסביר, הרב דסלר מסביר את דברי רבנו אריה. מה הוא אומר? אומר הרב דסלר שרבנו אריה התכוון להגיד שלא שהמלאך היה נטמע מצד עצמו, אלא היה נטמע בעיניים שלנו. ואצלנו היה נטמע. מה הכוונה היה נטמע אצלנו? מלאך זה גילוי של קדושה. התומה שהייתה במצרים הייתה כל כך קשה וכל כך עמוקה שמלאך לא היה מספיק להאיר אור של קדושה בנשמות ישראל שירצו לצאת ממצרים. ולכן הקדוש ברוך הוא בעצמו ירד לגאול אותנו ממצרים, כי המלאכים היו באים למצרים, היו אומרים לעם ישראל, בואו תצאו, גאולה, יוצאים ממצרים. עם ישראל היו אומרים להם, זה לא באתם ביום טוב, זה לא יום טוב. מה קרה? המלאכים שואלים את עם ישראל, מה קרה? אומרים, מה, אתם לא יודעים ששבוע הבא מגיע תיאטרון לאלכסנדריה, לפתאום, לרעמסס? אתם לא יודעים שתיאטרון שאנחנו כבר חצי שנה מחכים לו, עכשיו הוא הולך להגיע שבוע הבא, עכשיו אתם באים? אתם יודעים איזה ציפייה הייתה פה? איזה תוכנית הולכת להיות עכשיו בטלוויזיה? תראו, עוד שבועיים זה נגמר. ההצגה, אנחנו נראה את ההצגה, נראה את התוכנית בטלוויזיה, תבואו עוד שבועיים, מה באתם עכשיו? אומר הרב דסלר שהתומעה שהייתה במצרים הייתה כל כך קשה שמלאכים לא יוכלו להעיר את הרצונות בלב עם ישראל לצאת ממצרים. לכן היה גילוי שכינה. זה נקרא, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שליח, אני השם. אז אומר, זה אומר רבנו אריה הקדוש. ומה גילה, מה, כמובן שהקדוש ברוך הוא מתגלה, אנחנו לא יכולים להבין את זה, זה ודאי זה אור אין סוף. אבל לפי מה שאנחנו כן יכולים קצת להתבונן בזה, מה היה שמלאכים לא יוכלו לגלות, שהקדוש ברוך הוא גילה לעם ישראל, ואיר את זה בעם ישראל? הקדוש ברוך הוא איר בעם ישראל את החשיבות שלהם. שהוא יתגלה בארץ מצרים, הוא יראה להם, הוא יתגלה להם בתוך הלב ובתוך הנפש של נשמות ישראל, גודל החיבור והאהבה והחשיבות שיש בינם לבין הקדוש ברוך הוא. וזה היה הסוד של גאולת מצרים. הסוד של גאולת מצרים, וזה סוד אור הכתר שהתגלה באותו זמן במצרים, שהעם ישראל ראו אשר בחר בנו מכל העמים. והאלוקיי התגלה להם הנשמה, הנשמה האלוקית. שאנחנו צריכים להבין, זה לא דבר פשוט. לא דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אותנו, לא, ראובן, שמעון, יהודה, יכול לעשות אותנו מלאכים, גבריאל, רפאל, מלאכים קדושים, טהורים, נוראים. להיות יהודי זה כל כך הרבה יותר גדול מכל הבריאה כולה, אז יש עניין, יש חשיבות להתבונן בזה, לדעת את זה. זה לא פשוט שהקדוש ברוך הוא, זה לא מובן מאליו שהקדוש ברוך הוא עושה אותי יהודי. נתן לי את המתנה, הוא ברא את כל העולמות. את כל הספירות, את כל התיקונים, הכל הכל. את הנצח נצחים הוא ברא, ובבריאה הזאת הוא ברא אותי הכי חשוב. כל יהודי. הוא ברא אותנו הכי חשובים ביותר. זה התוכן של ה... זה העומק של הברכה שאנחנו אומרים בבוקר. אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי. אתה וראתה, אתה יצרת. אתה נפרת בקרבי ואתה משמר... אתה נפרת בי ואתה משמר בקרבי. מודה אני לפניך. זה לדעת... זה יסוד גדול מאוד באמונה ובהודעה להכיר תודה לקדוש ברוך הוא ולשמוח בזה שנתן לנו כזאת נשמה. וזה היה הסוד של מכת בכורות.